בנוף הבתים הישנים אשר היו צילי בימי ילדות, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. נוף הבתים כבר מתפורר וקירותיו נעלמים, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העצים המתקלפים אשר היו צילי בימי ילדות, כבר נשברו הענפים, קבצה זקנה פתאום. אני הולך ואת איתי וכולם נעלמים, קבצה זקנה פתאום. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. נאכלות שנותינו בלא הפסק, כבר נוגעים נכדינו בגילנו מאז. חסד אנו עושים עם עצמנו בטרם יגבילו אותו תגיל והקרס הלא ממושמעת את שמחת המפגש. נכרח בקיבוץ אז מוניטין של חלוציות, שאריות של עממיות סובייטית ואיזה ניחוח של עילית חברתית. היה צריך להצליח בחיים הפרטיים והציבוריים כדי לשמר את האגו הקולקטיבי רב השנים, שהיה נפוח עד אז בהרבה אוויר ועשיות עבר שתם זמנן, ולמלאו בנכסים אמיתיים ועכשוויים. עמדנו שם ב-1 בספטמבר ההוא, 1953, נכונים לנגיעת תפיית המעשים הטובים במצחנו, עד אשר בתחילת יוני 1964 טעם המסע. מאז סלל כל אחד נתיבותיו במסילות החיים בלי יקובה וללא מטפלות בוועדות. תודה לעמליה שהתתה עינינו למניין השנים החולפות והשקטה קפה באורכנו. לחווה, לאלי ולירון, רוני, העורך האומנותי והגרפי, שלולא עבודתו רבת עלילות נראים היו אחרת הדברים. במילים של אז היו אומרים שהתגייס לעניין. 1000 תודות לך. ולכולכם שעזרתם ועודדתם את קיום המפגש הזה במילים רבות וחמות. מעט לפני שמתחילים, אקרא SMS שקיבלתי מאחת לא מרוצה, לשם ההצעה לתעד העבר ומשפחותינו. ציטוט: מה עובר עליך? אתה מדאיג אותי במצבך הנוסטלגי והרגשני.
אף אחד במשפחתי לא מעניין אתכם, כשם שלא מעניינים אותי נכדי אחרים. מזמינה לך תור לפסיכיאטר. עוד נשמע ממנה היום. ולהבדיל מכתב שהגיע מחנלה שלא יכולה הייתה להגיע. אני מצטט. צריך להעריך ולהיזכר אחרי יובל שנים. כולנו, אני מניחה, סבים וסבתות לנכדים. בחודש אוקטובר ניסית רותם נכדתי הבכורה אימרן. זו תחושה בנשמה שמגיעה לה תחושת התרגשות וניחום וגעגוע. פגשתי לפני שנה את אמליה בטיול שורשים שעשיתי עם 2 מבנותיי ו2 מנכדתיי. כמה מצער אותי שלא אוכל להגיע. חיכיתי לערב הזה כל השנה. לצערי אני חולת סוכרת שהספיקה לפגוע באיברי המטרה, כליות, ריאות ולב, ולחץ דם גבוה שמאיים על כל הטיפולים. תודה לכל מי שעסקו בהרמת הפרויקט הזה. אני מניחה שיופק סרט וידאו מהמפגש. אשמח מאוד לצפות בו. שיהיה לכם עונג אמיתי בשליפת הזיכרונות. שלום וחיבוקים לכל הארזים. חנה הילמן. בואו נשוט במורד הזמן. את העבר כטיפות גשם נטיל, קטנות, רבות ותכופות, שיחסו מעשינו מאז. סילחו עם מקדים אירועים לשנים. הזמן, אתם יודעים. הגענו מ3 גנים, כמו תפוצות ישראל, מצפים ויריבים. על ערימת המזרונים שנאספו בחזית הבניין התורי ליד בית התינוקות, היינו לעם. קפצנו לישירות לכיתה ב'. לא שהיינו מחוננים, כיתה א' זה טוב לעירונים. 1953, 4 שנים לאחר סיום מלחמת העצמאות. פידיון, פעולות קיביה, צנע. תמונת השנה מראה אותנו עם יעקובה ורות דבר המטפלת. היינו למה שהיינו אז תודות ליעקובה. טיול שנתי לשער עמקים דרך הג'ונגל של טבעון. באמצע הסבך גשם זלעפות. מפסיקים, חוזרים למרק חם, למטפלות ולמיטות. תנו ולך. 5 חולים. יש לנו כלבה שחורה סוזי, כמה ארנבות וטווס מצווח על הגגות. בן גוריון, ראש הממשלה העברי הראשון. כיתה ג' עוברים לבית הדו-קומתי. בית המזכירות דהיום. ייחוס. בקומה העליונה חדרי שינה. בתחתונה חדרי אוכל. אחרי עבודת התורנים הופך כיתת לימוד. 1954. טבח מעלה הקרבים, אסון מעגן, משפט קסטנר, העסק הביש. התחלפה המטפלת. יש לנו את אביגיל, לעד. יהושע אומר שאחרי המילה יש לא תבוא המילה את. מוקדם בבוקר אנחנו מתייצבים בעמדת המתנה ליעקובה שיסיים הגילוח. אחר כך התעמלות בוקר ושריקת האיסוף שנודעה אצל הקנאים כטרזן קורא לקופים. יש גם ג'ימלאיה. הבנות מנשקות עד שורשיו. יעקובה מבקש הבטחות לגיל 18. טיול לאגם בית נטופה. 10 קילומטר, כיתה ג'. ההורים נחרדים שהשמנת מתרחצים במאגר הבלהרציה. יש לינה משותפת וגם מקלחת משותפת. יואלי כתב את המסה המונומנטלית, עקיבה אחר פשוש דאשתקד. משתתפים בתסקית רדיו. מלחמת השחרור, יעקובה, קבוצת לוחמים לעת ערב במשלט, לפני קרב. רון פרסטון מעניק את המשפט בין העל מוות בניגון בריטי. סנטוריון, made in England. שנות הצנע. צילה פינר שולחת להביא תרנגולת שחוטה מעלול למטבח התינוקות. בתמורה תקבלו קליפות תפוחי עץ. בכל יום שישי בצהריים 2 קוביות שוקולד ממולה, קרם דמוי תות. איתני שומר לסוף. כשכולם מסיימים הוא מתחיל את ההצגה, מוציא את הנשמה. טיול שנתי למשמר העמק. יש תמונה בצל דקלים. את ליל התענוגות הראשון מסיימים בלידת היום הבא עם גלידה על שולחנות הפוכים. חופש גדול, אנחנו גדולים, עולים לכיתה ד'. כיתה ד', 1955, אורי אילן בדמשק, לא בגדתי. העוזי, מופל מטוס אל על בבולגריה, גבעה 24, המגילות הגנוזות. אנחנו כיתת הטבע של אלונים. מכירים כל זוחל, צועד, מקפצץ, אף, צומח ודומם ביער. קמטן וחומת הם זוחלים, לאחרים הם נחשים. מגלים גוזלי חביאי שבקעו בקן על עץ אלון ביער. יעקובה מזמין את הזואולוג האריה אבולעפיה מיורנים להטביע רגליהם. אבולעפיה נסמך על ענף שלא שורד את עומס האירוע. בידו האחת הגוזל, בשנייה מחטיא נקודת אחיזה, ונופל מגובה 7 מטרים בטרם יטביע. חבטת הנפילה בסלע שוברת מחצית צלעותיו וסודקת אמונתנו בטוב. אבולעפיה מספר שיעקובה רץ למשק ואותנו סידר לאורך היער, כאבנים הצהובות לסמן לנושאי האלונקה. אבולעפיה מתפנה.
למה צריך להטביע? כשנופלים מגבוה זה כואב. התרחקה הגאולה. אבולעפיה מוסר דרישת שלום לכל ילדי כיתה ד', במיוחד לגלעד. טיול שנתי לעמק הירדן, דגניה ב'. מבטיחים בננות ללא גבול, עדיין צנע. מקבלים קרטון שאריות. את הטובות נמכור לעירונים. יש טנק בדגניה ולבידים בקלט אפיקים. גלעד וחברים משחקים באש, רגל אמנותית לכל החיים. קייטנה בגינוסר, גם השנה. בדרך חזרה מהים בצהריים, בעיקוד השמש, נכוות כפות הרגליים החשופות על האדמה הבאורה. האמיצים מניחים כפותיהם לקירור על שיחי ינבוט שציציותיו עטורות עללים ירוקים וענפיו רבי קרסים קוצניים. החוששים יספרו אחר כך קביעות מדרגה 3. בשנה הבאה אין גב, מקפצות של 10 מטר ושוב גינוסר, עדיין בן גוריון. בראשאים, לא לאבד סבלנות, עוד מעט תגיעו. כיתה ה' 1956, עליית גומולקה, כיתה אלמונית שושנה דמרי. חוטפים 5-0 במוסקבה, אילין, טטושין, יאשין, רק 2-1 ברמת גן. סטלמח ראש הזהב, מבצע קדש. יעקובה הולך לחקור שבויים. עוברים לבית הכולל עם כל בני ישראל. נוטעים ארז בצומת השבילים בואכה גפן. היום הוא איננו, יש שקמה. יואלי ואיתני נסרטים על ידי כלב הנחשד בחלבת במערת קברים המתגלית בעת חפירת מקלט. 14 זריקות מפחידות לבטן, לכל אחד. גיבורי ישראל. עולים לסבתא של אמליה בטבעון לשמוע את נחמיה בן אברהם ממוסקבה. שיעורי מוסיקה עם עמיתי נאמן. ענווה בבנות, עוד נשובה אל ניגון עתיק. טיול שנתי לגליל העליון, נאות מרדכי. כנוהג הימים ההם, המארחים חדים לנו חידון. 3 מלחינים גרמניים באות ב', אפילו אנחנו מהעמק ידענו. לאבות הבשן, יעקובה מסרב לעלותנו לתצפית על גג האסם הרעוע. אנחנו מורדים. הוא כועס ומצעידנו ללא מילים חזרה לנאות בקצב פלמח. פאצ'ו מגיע עם עליית גומולקה, אדום לחיים, מי אז ידע שישכים גם גופו בחום הבקעה. מתחילים לעבוד כמו הגדולים. בכל יום מ-2-4 מדורג בגבס גן בית הספר עם מוקה. בבצל, ליד הקניון של היום. מי שחטף קוצים באצבעות בעת הוצאת הבצל, או תקען בבצל שרקב, יכול כבר לנגב. כינוס הפועל השישי, רמת גן, שמריהו נבל, יש חופש גדול. עולם הדממה, ז'ק קוסטו בקולנוע יובל אור טבעון. המדבר המתעורר של דיסני בזוהר. זוכים מדי שבוע בפרסים בחידוני דבר ומשמר לילדים, מקווי ההזנה הסוציאליסטית לגיל הרך. שולחים פרחים מיובשים לילדי הגולה. ראו תפארת ארצנו השב לחיים. שוחים בבריכת ההגירה. בכל יום שישי בצהריים מנקים את קרקעיתה הריקה, הירוקה והמתנועת. אחר כך מפזרים גופרת נחושת שיהיה כחול ויפה. למחרת, לאחר שקופאים מקור במים הטריים, עולים להיצלות על גג בריכת הבטון העגולה. אצלנו אין שחיינים שוברי שיא. לעומת זאת בכדורסל אנחנו לא רואים. מרים אברמוב מדריכה, מדלגים מעל הגדרות ברפת בסגנון קפיצת מספריים. מרים טל מצטרפת, היא רוקדת בלט. מעמידה את הבנות כרקדניות הבולשוי בשורה לאורך מעקה עץ האורן בקומה השנייה. פליה, רלווה. יעקובה נהדר לרגל ריגוליו. אז עוד לא ידענו. במקומו שושנה אביגדורי, צבי ירדני, פוע מכיתת אלה, אליהו שטרן. חוסו על הפרחים חוסו. את תורנים אנחנו צובעים בליל קיץ. מבקשים מהשומרת להעירנו בחצות. היא חושבת שבני 10 צריכים לישון כל הלילה, אפילו בחופש הגדול. מתעוררים עצמאית. זה נגמר בדרך, בברך פתוחה ליד גן נרקיס ו7 תפרים. אמרתי לאמליה, תמשיכו בלעדיי. בית חולים, שאלו מתי זה קרה, אמרנו ב2. כעסו, למה חיכיתם עד 3 בבוקר? הפעם לא צבענו, אבל הם יקבלו את שלהם. אמליה אומרת שהיא מלכת הכיתה, לבית אין מלך. בחופש הגדול קייטנה בבסיס הצבא האנגלי באקו, סן ג'ין, עם כל בית הספר, בעולי סיירים ומטבח כמו צבאי, מתקלחים עם הגדולים בנפרד. וכרגיל בן גוריון, בראשאים זה מתקרב, סבלנות. תו 1957, רצח קסנר, רימון בכנסת משה דואק, נעמי שמר שירי זמר נודד, 3 המיתרים ערבה. יעקובה חוזר עם פנים חדשות, את האף היווני מחליף כמרון זר. העיניים אדומות, נפצעתי באימונים. מלמד ערבית שנתאים לסביבה. מנקום בחקי ערבי? במקלחת חוזרים להופעות משותפות. מי שנזכרת שצריך להתבייש.
אברהם ששון מורה לחינוך גופני. קודם קראו לזה התעמלות. כותבים כותנה בשקי בד ענקיים בחלקה שמעל הבריכה של זאב יערי. כמו השחורים בשדות הדרום. הקבוצה של גדעון קרופניק מנצחת. יש. מושה משמיעה לנו שירי ג'וש ווייט בנוסח סבלות העבדים, שנהיה מודכנים. טיול שנתי לגליל המערבי. מונפורט, ואדי קורן, אז קרקרה, ארץ ישראל יפה. איתני חוטף שיתוק במחצית גופו עקב סיבוכי דלקת קרום המוח. מקץ 4 שנים הוא מגיע שני במרוץ התבור היוקרתי. נס בארצנו. במוסיקה התקדמנו לאחור. תאו בלוך, תמיד במכנסי קורדרוי חומים, מעצבן. שמים לו דבש על הכיסא, נדבק, נושא את הכיסא לאשר יפנה, שיחליף כבר. אחר כך בא שאול אסלינגר, והלך, בלי הדבקה. גאולה במלאכה, רקמה, סכו"ם מעץ, ריקועי נחושת. מגיע רוני פיטקובסקי, מתל אביב. כדי לא לבלבלו עם רון, ייקרא מעתה ירון. אשר נגל מלמד על הכבשה. הכבשה דורשת 6 קילוגרם ירק ביום. שטמבלט מלמד על הפלחה. מישהו על המטה. פליחה ואי פליחה. סרטים על קיר מחסן הקירור. אפשר להתגנב. ליל התענוגות. איציק קפץ מהאסם לעין חיטה, שבר רגל. דוחפים בעגלת תינוקות כל העלייה לאלה הגדולה. ששליק בודד לכל סועד. אני רוצה לקרוא מתוך הספר השמש שקעה מזמן. שם באספלט, בהיותי ילדה, שם באספלט לרגלי האסם, הדורה רובצת כמו פנינים אדומות. ואנחנו הילדים, השמיים העלינו, לחצי המגדל. מרחפים אל תוך ערימת הדורה, וחום גופה פנימה עד קרסולנו עוטף. ולא ידענו מתי להפסיק עד שרגלינו היחפות זועקות, שברו את הכלים ולא משחקים. שם באספלט לרגלי האסם היינו ילדים. את השיר כתבה לפני יותר מ-30 שנה חנלה. והנה עוד משפט ממכתבה. הופתעתי בהודעתו של אילן שיקרא במפגש את שירי שם באספלט מתוך ספרי השמש שקעה מזמן. הרבה תודות. סוף ציטוט. תמו ימי יעקובה, חופש גדול, נוסעים לדודים בתל אביב. הנה מגיעה כיתה ז'. בראשאים זה עוד יקרה. כיתה ז', 1958, חג עשור. חידון התנ"ך, עמוס חכם, ימי ציקלג, יזהר, מפעל טקסטיל דימונה, הסלע האדום, סוסית האוטוקרס. רחל פרחי מבת ים מורה, דווקא נחמדה. עכשיו התור של הבנים, ניסינו להתראה לשווא. קיבלנו רדיו מפסח קליינר, גדול, מבקלית שחור, ניצב בפינה ליד הלוח המתרומם בין כיתת הלימוד לחדר האוכל. גביע העולם בכדורגל בשוודיה, פלא, גרינצ'ה, נבחרת החלומות שלא תחזור. שנת בר מצווה, טלית אין, תפילית אין, שמעתם שיש תלמוד? יש משימות, מי זוכר? ירון אומר שלעבור בטבעת אש. זו בגרות. הולכים לבית הכנסת בשדה יעקב. מה הקובייה השחורה ששמים להם על המצח? מחנה כיתות זין בעתלית, קשר מות, הדודאים, ערב של שושנים. נבחרים מיטב בחורינו למוסיקה. רוחל פסנתר ואלי לחצוצרה, אלי קלברט. גלעד מסיא לעצמו כינויי כבוד בבחינת אם אין אני למילי. וחותם מאמריו בשם המפואר יוהנס חריססטמוס וולפגנג עמדאוס שלוקה. ישנים מעורב, כשהן מתלבשות תסתובב. שעות עם הפנים לקיר מול צלצנת אפורה ושטוחה ובה ענפי יערה שכתפה חבלה. בקיץ בוצרים ענבים עם שחר, כרם אלונים הגדול בישראל, כך אמרו. גולת הכותרת ענבי דבוקי, דומים לענבי טלי של היום. יוצאים בחושך, הרגליים מתנדנדות ממשטח העגלה. ב8 ארוחת בוקר בסככת הכרם. סלט של ישראל אוברווייס, אמיר וחביתה של יונטל. מרוב שהקציפה הייתה נפוחת אוויר כעוגת טורט. ב9 חוזרים לבצור במצב סלואו. ב10 בבריכה, דרימלנד. כותבים גם שיזיפים, מטלי, אוגדן וסנטה רוזה, אחר כך המאוחרים, סצומה, קלסי, ויקסון, עולים לכיתה ח', אוי בן גוריון, אתה עדיין שם. בראשאים למענכם קיצרנו, עוד מעט אתם כאן. כיתה ח', 1959, אירועי ואדי סאליב, חרפת ורוצלב, 7-2, אקסודוס, נגמר הצנע. מאיר קגל מחליף את רחל פרחי, יש דרמות, חווה ליחן המרון שלו, הקומדיה הפדגוגית של מקרנקו, פאצ'ו. אפילו מכנסיים עגולים, הגונים, אין להם, ותיאורי כבוד הם מחפשים, פרזיטים. מאיר בעקבי התרבות הסובייטית. מבחני סקר ארציים, אנחנו מצטיינים, מקרקרים את ציילונים. לאה מלמדת כימיה. קשרים חברתיים חדשים נרקמים, קובלנטי וקואורדינטיבי.
אין מעבר של יותר מאלקטרונים חופשיים. פנינה ברסלה בביולוגיה, עדיין לא ממליצה על מיץ נבט חיטה. עולם נסתר וחדש נגלה דרך מיקרוסקופ. טיול שנתי לתל אביב. עילית. המארחים מבקשים לא להכניס אצבעותינו לסירי המתיקה. מאולפי משמעת פרי החינוך הקיבוצי אנחנו מצייתים. צופים בהבשלת השוקולד והמסטיק. מאחור מזדנב מאיר וגרופיז למתוק. בחיוך וקריצה טובל ויונק וממלא כיסיו. כשתופחים עד כלות שולף חולצתו ממכנסיו לחסותם. בסיום מגישים ופלים שוקולד שלא יצלחו לאריזה וצלחות תכלת מפלסטיק משמר העמק. בחוץ, כמו סנטה קלאוס לחסידיו, מחלק תכולת הכיסים למעטים שזכו. מאוכזבי סוכר אנחנו מכריזים מרד. עד שלא תביאנו לליבר, אין טיול. מאיר מתרצה. למחרת, שוב מבקשים המארחים כתמול. טיפש לומד מניסיונו המר. בכל סיר תעגלו אצבעותינו, כל סוכריה ושוקולד נדגמו. לבסוף כיבדונו כמו התארחנו אצל מלך שוודיה לנובל, בלא גבול, רק בחלומות. ללמדנו, יש לטמון את האצבעות בחיים ולא את הראש בעננים. סיגריות ראשונות, סלואו במועדון של אמירים, רק בנות, הן כבר לובשות את זה. הבנים עדיין לא גילו את הדרום. אלי אומר שיורדים לכביש הראשי בריצה עם מאיר לתחזק מעמדו מול יעקובה. הריצה של מאיר מעוררת אצל אלי סקרנות גיאומטרית. אלי בודק מה קורה ששמים לו קטנה מאחור. חוקי הפיזיקה לא משתנים בירידה ומאיר משתתח מלוא פדגוגיותו על הכביש. כשהוא מזדקף נותן באלי מבט כועס ומאוכזב. אתה? ואז כלשון ימינו וצעירנו מביא לו סתירת לעולם לא תשכחני, ולשניות אלי מתאחד עם בוראו וסבתו שטרם פגש. צדק הכביש. שנה אחר כך יגיד חיים וכטל שלחשוף סתירה מיוסקי אלוני עם יד פתוחה זה חינוכי לא פחות. הוא כבר יודע למה. עדיין מפאי והבן גוריונים. ברוש מתחממת לקראת עלייה למגרש. כיתה ט' 1960, אייכמן נתפס. שילומים, בן גוריון, אדנאואר, העסק הביש, אגורה במקום פרוטה, יוסה לשוחמחר, פסטיבל הזמר, ערב באה עליזה קשי ושימון בר. באה לעולם אחותינו ברוש. תאבים לממש אורח חיים שיתופי, כל נים בגופם מרעיד מיתרי יחד. מכל קצווי ארץ באים בנות ובנים. יעקב קלקה עם הבלונד הצפוני, המנחמים, אמסלם מאולגה, רוט מעכו, אביתר מירושלים, רן מפרדס חנה, אשר מעתלית, הקרייתיות עם הבלונד והשחור יגיעו מאוחר יותר. בתיה מאשקלון, מוסי ואברהם גפטר ממשגב דוב, חיים וכטל מפתח תקווה, דליה בשרי מרחובות, ויסלחו רבים שלא מנינו. בעוד שנתיים כבר תפחת המסה הקריטית לכיתה עצמאית. חלום הקיבוץ יימס אט-אט בנהרות החיים שיחזבו, מעטים יוותרו. מקץ 4 שנים במעמד החולצות הרקומות יוותרו 7. ברושו לכם. עדיין בבית הכולל, קציצות בטון אפורות בחזיתו. דליה נקרסוב אנגלית, 20 Centuries American Literature. שמולי קדמון פיזיקה, חישוב חום כמוס בעזרת קלורימטר. הראש של הבונות בקומקום אחר. בנו שרפשטיין בציור. טיול שנתי משותף לירושלים. נוטרדם, ימקה, שער מנדלבאום. על מדרגות האבן בחזית הבניין בית הספר שבו התגוררנו האחים שלם. מיכל שלי מיכל. וכטל, אחראי מדור אהבות ישנות, אומר שיכול שנובטות אהבות רעננות. קלקה שם עינו בחבלה, שלמה חכים בריניק, אפרים דנילוב מפצח את הסיסמה של דרורה, חיים וכטל פונה מעלה. לימים, מספר וכטל, איתני שם עיניו הפעורות בדרורה. אמרתי, אבל אני? כל הבנים אמר, סילחו בנות. אריה מפתח קו חדש בעיצוב בגדים. מכנסיים קצרים, מקופלים מעלה עד המעצור, וכיסים משתלשלים מטה. כתב ירם תיארלב. צריך לקפל פעמיים, צריך שדבר לא יציץ, שיראו את שגרי הרגליים ויראו לכיסים את השפיץ. לבנות גומי בקצה המכנסיים, שיהיה ברור היכן הגבול. אלי מנגן בחצוצרת ג'וליה, חנה לאלופה בכל מקצועות הספורט. לברוש נבחרת כדורגל מנצחת, וכטל בחוד, קלקה מאחור, אמסלם קשר, הבנות מעודדות, אי אפשר עליהם. אנחנו טובים בכדורסל, אלי שולט מתחת לסל, אריה מחצי פינה עם קרש, מנצחים את האורנים, עוד מעט האיחוד. כיתה י' 1961, משפט אייכמן, התיאטרון החיפאי, I like Mike, גבעתרון לאן נושבת הרוח,
פסטיבל הזמר סעני עמך אסתר עופרים וגדעון זינגר. עוברים לשכבת הנעורים, אנחנו גדולים, אבל היא מטפלת, עכשיו פנינה רום. כביסה בית ספר 15, כיתת לימוד ליד מגרש הכדורגל עם מורנים ואיילה. אורי המדריך תפס את בתיה, ריניק ואורי אפנר, מורדי ומרים, דרורה ואיזה צביקה מכפר סולד. מוזמנים לאספות כלליות מוצאי שבת, ההצגה הטובה בעמק, גלדיאטורים בזירה. באוויר רותחת שאלת קבלת השילומים. יהושע גבעוני אומר, לא נשלם עבור אושוויץ. צבי ירדני מחנך, בשנה הבאה איילה תשחרר את יהושע. בודקי סיגריות נוספים למסתתרים הוותיקים. מסתתרים? יואלי אומר שהעיסוק המעניין ביותר זה להתעסק. אריה רץ 60 מטר 7-6. שוב חנלה מצטיינת. רוחלה עושה הסבה לגיטרה. גם בתיה בגיטרה. טיול שנתי למדבר יהודה. ארז, ברוש, אורנים. מצדה, שביל בורות המים לאמיצים. מעלי האיסיים, עולים ויורדים. עזרה ליישובים צעירים בנווה אור. למה אנחנו? משאבי שדה המועדפים כבר דפוסים. יותר מאוחר נומי כבר תשתלט על היחסים איתם. סוף שנה. ברוש, התמעטנו מאוד. עוד מעט האיחוד. כיתה י"א, 1962. אייכמן קפוט, ערד מוקמת, התרנגולים כשאת אומרת לא. חורשת האקליפטוס, שיר השכונה, רביית מועדון התיאטרון, איך הפשפש עלה למעלה. מעגל הגיר, אצדק, טופול, סלח שבתי. קם הייחוד עם ברוש, נארזים, גדלנו מעט. יהושע גבעוני מחנך, שאלון קרל מרקס להצגת העדפות אישיות. יותר משנועד להבהרת מאפיינים אישיותיים, יוצג בעתיד כלהיט במפגשי מחזור. הפעם נימנע. שמעון בקין, מתמטיקה ופיזיקה, משוואות מקסוול ורימן, האור גל או חלקיקים, מיכל בית אהרון, ביולוגיה, מאחסן החומר התורשתי ומיטוכונדריון. יהושע גבעוני שיר השבוע בכל יום שישי על הלוח מנוקד בגיר לבן. לזכרו אני רוצה לקרוא את אחד משירי השבוע דאז. לאה גולדברג. למדני אלוהי ברך והתפלל, על סוד עלה קמל, על נוגה פרי בשל. על החירות הזאת, לראות, לחוש, לנשום, לדעת, לייחל, להיכשל. למד את שפתותיי ברכה ושיר הלל, והתחדש זמנך עם בוקר ועם ליל. לבל יהא יומי היום כתמול שלשום, לבל יהא עליי יומי הרגל. ערב שישי החופש הגדול, ריקודים בחדר האוכל. בחדר על השולחן מונח מקופל בד אדום מבריק עם רקמת זהב, דגל הנוער העובד. יחיד, בעוד הכל חוגגים, התגנב למחנה הקיץ, עקף את השומרים, טיפס למרום העמוד, הסיר כבודם, דורש כופר, קופסאות שימורים. אמרתי, אבל איציק, אמר, שישלמו. תקרית בינלאומית, נעלבו, סערה בקרת. הסתיים כמו בשכונה, בפשרת בוגרים מאכזבת, בלא תמורה. פושטים על מקרר האקונומיה בחצות, חלבה בטעם שוקולד. שמואל השירי השומר מפתיע. אלי סוגר את גלעד במקרר להסתיר מעשינו. שהתייבש. השירי לא ממהר, רוצה להסיח נפשו הבודדה. כדי שלא יקפא, גלעד מעביר קרטונים מצד לצד. מחר כך לא ימצאו המחפשים דבר במקומו. הלך השומר. יצא כחול, אבל מתוק. נקמה הלילית. עזרה ליישובים צעירים, הפעם אייל, ליד קלקיליה, והגבול כמובן. טיול המכתשים עם י"א מפרוד. חול צבעוני, כפיות, אין ירוקעה, -4, איש לא ישן, מפשירים במדורה. גלעד, תיזהר באש. רצח קנדי, אנחנו בטבעון, מתפטר, בן גוריון. סוף סוף, אשכול. כיתה י"ב, 1963, מוקמת כרמיאל. להבדיל הוקם אש"ף, קדם לשטחים. האפיפיור בארץ. אשכול בארצות הברית. קניות, אלא מה? מתחילה מלחמת וייטנאם, קסיוס קליי, נחנך המוביל הארצי, גברתי ענווה, שלמה ושלמי. סמינר אפעל עם הנחרות חפצי במעוז וגברעם. יצחק טבנקין מהאידיאולוגיה, מוישה לבנו מהשירים, גבעוני, אורי ברנר מהפלמח, הזנה סוציאליסטית צפופה וסירות בפארק הלאומי ברמת גן. הערך הראשון של תנועת העבודה, עבודה. ואחריו ההתיישבות, שוויון, מיזוג גלויות, ביטחון, עזרה הדדית. אל תתפסונו על סדר הדברים. טוב להיזכר בערך או ערכיים, לא היו מזיקים היום. סמך יזהר, משל פורצי מעלה העצמאות במכתש רמון. נפגש עם שמיניסטים בתל אביב. אנחנו מצוידי רשימת הערכים, נפוחי תחושת נבחרנו. לימים בחיל האוויר אמר לי אחד, פגשנו בכם אז בגימנסיה. אמרתם ציונותינו עדיפה. התווכח משלכם עם משה קרוי, לימים הדוקטור לפילוסופיה אין רנדית. ידעתי שאין לו סיכוי, אמר. לאיש לא היה מולו. אמרתי, אני האידיוט.
ציונותם בקריית שמונה או ציונותינו בשפעים, גלעד אומר שיותר מכל אנחנו בעד הנגד. עיניים אנחנו שמים בבנות מעוז ואין חרוד, אך רק אותן. עזרה ליישובים צעירים, הפעם בירעון, על גבול הצפון. האמת, עזרנו להם, ראו הצטיינותם היום. טיול שנתי לאילת. בסוף גם התרחצנו בים האדום. יש תמונות עם עמי קרש. אין בגרות, גם וגם. לבני משק, פלחה ופעוטון מספיקים. אחר כך יגידו BK. טכניון ואוניברסיטה לא בבית מדרשנו. לנו יש גיבוי סוציאליסטי ושלא יברחו לנו מהמעון. שנת סיום. תחושת שחרור בקצות האצבעות. רוקמים חולצות. הבנות לבנים והבנים בכדורסל. מפסח אין לימודים. מסורת שבברכה נתקבלה. חג מחזור, חוליות בשרשרת, ריקוד הכפכפים. נאומי ברכה ופרידה. סיום. צאו לדרכי החיים ושובו לחממה. לימים נשאל מה אנו נושאים מרשימת הערכים של אז, מה נותר מילדי השמש והיחד, לאן זרקנו את אבני המשחק מגן השעשועים הסוציאליסטי שבו נטבעו דרכנו. נידרש לחיטוט מעמיק למצוא מעט רישומנו בדפי ההיסטוריה של העם השב ציונה. אחר כך פרצו החיים בצבעים עוזים ונפוצונו לכל רוחות השמיים. צבא, אהבות, בית, ילדים, קריירות ומרוץ החיים. ולפתע עברנו את אמצע החיים, וחברינו איתני ואורי כבר לא עמנו. טרם עת נפרדו מאיתנו. דמויותיהם, בני 10 ובוגרים, צרובות באלבום חיינו. וגם יעקובה ומאיר וצבי ויהושע ויוסקי ומיכל ושמוליק אינם. רץ הזמן בלא הפסק. מביטים לאחור למדוד הישגנו במאזני החיים. וכבר לילדינו בני 18, חלקם צועדים בדרכינו, כישרונותיהם כבואות גז במים מבעבעים, והישגיהם אנו נושאים כדגל הישגנו. בגרנו מעט, חלפו דורותיים, ובאנו היום להזכיר טיפות עברנו מיום המזרונים למעמד החולצות הרקומות. אך גישה שכזאת, זה רק פעם בשניים דורות. מה נשמע? איך הולך? אהלן! זה לא ראינו מזמן. כי תמיד שפלמחניק נפגש עם חבר. יחרי ביתה. בלב משהו מתעורר, משהו מתעורר, והומר מבפנים. ושיחה מתחילה על אותם עניינים. אוי, נו מה אתם מסתפרים? בחיי? איציק חשב טוב שבאת, מה נשמע שם על ההר? לא רע. רק רינה קצת עוד מבולבלת, כל היום היא מדברת על מסע אל המדבר. המדבר נגמר מזמן, נו מילא. מה נשמע? ספרי לי רינה. אך עשי זאת בקיצור, עד כמה שזה זכור לי, עד סוף א' בדיבור. נו מה חשוב? אוי, תגידי, מה את צורקת? תגידו, מה שלומה של רבקה? מחשי פלא. היא אספה את יוסקה אפר. מה, 6 שנים? וכבר נגמר? כן נגמר. רק גישה. רק גישה שכזאת, זה רק פעם בשניים דורות. מה נשמע? איך הולך? אהלן! זה לא ראינו מזמן. היא תמיד כשפלמחניק נפגש עם חבר. יחרי ביתה. בלב משהו מתעורר, משהו מתעורר, והומר מבפנים. ושיחה מתחילה על אותם עניינים. אני הולכת למחרת, אני מכירה אותה כל הדבר הזה. בואי, את עזרו כמה ילדים יש. אל תזכור את צרוליק תרח שנשך את המצרים, שבמקום ריבה אכל משחת נעליים. זהו זה ואיך נלחם. כן באמת בחור בריא מת. מתי? אחרי ההיא מרמתיים. והפדלאי? כן, הייתה תקופה של חבר'ה וחבל שזה נגמר. אך היום בעיר הנגב רחובות יש וכיכר,
הערנה. שנספיק לשוב עם אור. מה תרוצו? נו, צריך את הפספוסים עוד לספור. אף גישה, אף גישה שכזאת, זה רק פעם בשניים דורות. מה נשמע? איך הולך? אהלן. זה אצל הראינו מזמן, התאמין שפלמחניק נפגש עם חבר. יחרביתה. בלב משהו מתעורר, משהו מתעורר והומר מבפנים, ושיחה מתחילה על אותה מניין. אוי נסתות זמנים עברו ואף פעם לא נשכח מסעות אל המחנה של אור ירח, הייתה קבוצה של החבר'ה שקראו לה הפלמה. בתקופת אותם הג'ובים היה שמח הפגישה שכזאת. אך פגישה שכזאת. שחר זרעתי הבדמעה, תפילת היוגב נשמע, בצד רב חרמש כהלל יונף אל העל, חרמש כהלל יונף אל העל, יונף אל העל. שחר זרעתי הבדמעה, תפילת היוגב נשמע, שדמעתי רבת הטללים שחרה מאור חמה, לפני קוצר שחקמה. וחליל הוא פשוט ועדין בקולו כמו קול של הלב, וחליל כשכשוך הפלגים, כמו שיר ילדים, כמשק הרוחות בפרדס מלבלב, וחליל
החליל, מנגינת החליל, לילן לרן, מנגינת החליל, למרבץ עדרים, מנגינת החליל, לאחי הקטן, מנגינת החליל להרים להרים, החליל החליל, המקשיב לא יודע, ידו היטב, הוא יאיר את אבי, הוא ירום לו בצלי, כמשק הרוחות בפרדס מלבלב, החליל, החליל. צמרת הברוש כבר נמות יונים והרחק על כתף הגבעות עוד נושקות קרניים אחרונות ערב בא, ערב בא שוב הדרך הולך נושרים העלים בשדרות וגנים כבר רוכבות במרום שיירות עננים וכוכב אחרון שם נחבל גלעד סתיו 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 כבר יצאו לדרכם אחרוני ציפורים ונסעו במתחם אחרוני השירים ופורט רק הרוח באלפי מיתריו סתיו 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 מפליגות אוניות בימים רחוקים מפליגות אל העין אופקים
כבר שוקעת העיר בשתיקה עמוקה, עוד נושא בליבו מתפילה עתיקה, עוד נושא בליבו אך לשווא, אך לשווא, סתיו, סתיו, סתיו. עייפים ולאים בגנים הצללים והכל כה דומם, נעתקו המילים, כבר איננו אוהב האחד שאהב. סתיו, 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 האומנם עוד יבואו ימים בסליחה ובחסד, ותלכי בשדה ותלכי בו כהלך הטל, ומחשוף כף רגלך ילטף בעלי האספסת, או שלפי שיבולים ידקרוך ותמתק דקירתם, או מטר ישיגך בעדת טיפותיו הדופקת על כתפייך, חזך, צווארך וראשך רענן, ותלכי בשדה הרטון וירחב בך השקט כאור בשולי הענן. ונשמת את ריחו של התלם נשום ורגוע, וראית את השמש בראי השלולית הזהוב, ופשוטים הדברים וחיים, ומותר בם לנגוע, ומותר לאהוב, ומותר לאהוב. את תלכי בשדה לבדך, לא נצרבת בלהט השרפות, בדרכים שסמרו מאימה ומדם, וביושר לבב שוב תהי ענווה ונכנעת, כאחד הדשאים, כאחד האדם. את תלכי בשדה לבדך, לא נצרבת בלהט השרפות, בדרכים שסמרו מאימה ומדם, וביושר לבב שוב תהי ענווה ונכנעת, כאחד הדשאים, כאחד האדם.
עלו לך משמרת. נופל בהר הגלבוע, סוס דוהר מצל לצל, כל זה אגף גבוה, משדות עמק יזרעאל, מי ירה ומי זה שם נפל, בין בית אלפה ונהר קר, פעמה לילה מילד, פעמה ביזרעאל, ומה עמק ארץ תפארת, עלו לך משמרת. אילו כל האוהבים תלו בכוכבים בלילה זה את מבטם, אילו כל הליגיונות השליכו פגיונות במרגלות אהבתם, איך היו נושרים אלינו חלומות בשלים, איך היו רוגעים גלינו ילדתי שלי. אילו כל האוהבים תלו בכוכבים בלילה זה את מבטם, קמו לעינינו מצולות שירינו כל האגדות כולן, קמו לעינינו מצולות שירינו כל האגדות כולן. כל האימהות המסו בדמעות את צוללות התותחים, אילו כל החפירות פצועות ואפורות לא העלו אל הפרחים, איך היה חולף הרוח קל במשעולים, איך היה יומי זרוח ילדתי שלי. אילו כל האימהות המסו בדמעות את צוללות התותחים, קמו לעינינו מצולות שירינו כל האגדות כולן, קמו לעינינו מצולות שירינו כל האגדות כולן. אני בניתי בית בשבתך, את תקמי בערב לי כותונת, אני אנהג ביום את עגלתך. הוא היה אז בהיר וגבוה כזמר, הוא נהג עגלות לשדה הרחב, ואני לכותונת
ראו את העצים בגן העיר, את השבילים בין דגניה לכנרת, כי רק אותי ישמור לו לתמיד. היה הולך ושב אליי פודח, היה נושא דמותי ממול פניו. הגידו נא, היש בכם יודע, יען הזה הלך לו ולשב. אז הייתי בוכה, אז הייתי נדהמת בשדות רחוקים, עוד הלכתי אליו, אנוכי עוד נושאת כותנתו המרוקמת, כותנת של תכלת בפרח זר. היו לילות אני אותם זוכרת, אני אותם עד סוף ימיי
הספר על הקיר תמונה, כך זה היה, פשטות רכה, זה הצטייר בילדותנו שהייתה יפה. דמיוננו התרבו פלאות, הפטישים ניגנו, מחרשות רענות, יש קורמים ויש יוגבים, ארץ של רועים, כך להצטייר בילדותנו שהייתה יפה.